כי בעצב תלדי קופים, מסתבר שלא. מחקר בינלאומי שהובל על ידי חוקרים מאוניברסיטת וינה, בדק במשך 3 עשורים את התמותה בלידה בקרב קופות מסוג מקוק יפני. והוא גילה שאין כזו. אף קופה לא מתה במהלך הלידה. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? גם על קופות המקוק היפני, וגם עלינו בני האדם. נפנה לפרופסור עידו שולט, מנהל היחידה לרפואת האם והעובר במרכז הרפואי רמב"ם. שלום. שלום. אז זהו, בהקשר של השיחה שלנו היום, מעבר לתואר של מיילד כיום, אז אני רוצה להוסיף שאני עוסק במקצוע העתיק בעולם. אני חושב שהיום אין מחלוקת שהמקצוע העתיק בעולם הוא המיילדות. כשהולכים לכתבים קדומים, אז רואים שהאישה שקראה ללדת, קראה לזקנת השבט בת ה-35 שסייעה לה בלידה. וזאת למה? מכיוון שהלידה באדם היא ארוכה, קשה ומסובכת. כן. למה בעצם? משתי סיבות עיקריות. האחד, זה לאורך השנים הגדילה בנפח המוח שלנו, שהיא לא ברת השוואה לאף מין אחר, וכפועל יוצא מזה יש לנו את היכולות שלנו. אז אנחנו יכולים להניח שכשהמוח והראש היו קטנים יותר, הלידות היו קלות יותר? נכון, זה טיעון אחד, תכף אני אנסה להצדיק אותו. והדבר השני הוא המעבר להליכה על 2. שגם הוא דרש שינוי מהאגן, ומעבר לכך שכאבי גב כרוניים הם בעיה של האנושות, הוא גם גרם לקושי בלידות. אבל אנחנו היום מדברים על הפרופורציות בין תעלת הלידה לבין העובר, מה שנקרא הפרופורציה, האם הוא יעבור? וזה בעצם מה שנתן את ההשראה למחקר הזה, כי כשאנחנו מסתכלים על הקופי אדם האחרים, על הקופי על, על האורנגוטן, על הגורילה, על השימפנזה, מסתבר שיש להם תעלת לידה מאוד רחבה, וילודים מאוד קטנים. כלומר, השימפנזה, האורנגוטן, הגורילה, פשוט תהליך הלידה הוא מהיר, קל, פשוט, ואין בו כל סיבוכים, כי הילוד עובר מאוד בקלות בתהלכת הלידה, וזה לא המצב במקום. כן, זה נשמע הגיוני וטוב, כמו משהו שצריך להיוולד, ויופי, זה הולך בקלות. נכון מאוד. ואצל המקוק זה לא כך? אצל המקוק הפרופורציות הן מאוד מאוד דומות לאדם. וזה הוא יוצא דופן, ולכן הוא נבחר. ומה שהזדמן פה לחוקרים זאת הזדמנות פז. בעצם יש באוסטריה, כמו שהזכר, זה שיתוף פעולה יפני-אוסטרי, יש באוסטריה, לא נקרא לזה חוות גידול, כי הם גדלים בתנאים טבעיים, אבל יש אזור טבעי שמגדלים את קופי המקוק היפני, בסביבה טבעית, ככל שניתן, עם תיעוד מאוד מאוד מדוקדק מדעי של כל אורחות החיים שלהם. ובדרך כלל לעשות מחקר על לידות של בעלי חיים בטבע זה מאוד מאוד מורכב, כי לך תתפוס לידה של בעל חיים בטבע, הם יולדים בלילה או לפנות בוקר, ולא מאפשרים לחקור את הלידות שלהם, ואילו פה התנאים האלו במרכז האוסטרי של קופי המקוק היפני, אפשרו להם הזדמנות נדירה להציץ על תהליך הלידה הטבעי בקופות האלו. ואכן הם הצליחו להתחקות אחרי 281 לידות משך 27 שנים, 281 לידות ב-112 קופות, ולהפתעתם הרבה בעצם התוצאות הן מדהימות, שבניגוד לנו, שבאותם תנאי הגן, אצל הקופות אין כמעט סיבוכים מילדותיים. התחלת את השיחה בתיאור המקצוע העתיק בעולם, האם כשקופת מקוק יולדת, מישהו או מישהי נחלצים לעזרתה? יש עוד מישהו שמעורב בתהליך? אז באמת, השאלה שלך היא נפלאה, כי זאת זכות הקיום של המקצוע שלי. ומה שמתארים החוקרים, שהקופות ילדו באופן אינטואיטיבי, ללא שום סיוע, לבד. אוקיי. ולא נזקקו כמו באדם
לזקנת השבט, למיילדת המסורתית, לעשו את הכל לבד. אוקיי. ובכל זאת, כולן צלחו זאת בשלום. נכון. עכשיו צריך לשאול מה ההסבר. אז קודם כל ההסבר הוא לא חד משמעי, זה לא שאנחנו בדיוק יודעים, אבל יש כמה הבדלים בכל זאת. הבדל אחד, באדם, במהלך הדורות, כדי שהנפח הגדול של המוח יצא, של הראש, העובר צריך לעשות תנועות קרדינליות, בכניסה לאגן, באמצע אגן, במוצא אגן. כן, הוא כבר צריך להיות מוכשר, אפשר להגיד. מאוד, מאוד. ואנחנו אגב, בדקה הראשונה לחיים, אנחנו כבר מקבלים ציון, אפגר, כל יולדת מכירה את זה, שואלת ישר מה הציון שהיולד שלי קיבל. הציונים אצלנו מתחילים כבר בדקה הראשונה לחיים. אבל מה שקורה באדם, הפנים של הילוד באופן תקין, מסתכלות כלפי מטה. כלומר, אם האישה שוכבת על הגב, תכף נדבר גם על תנוחת הלידה, כי זה מאוד חשוב, בזמן הלידה הפנים מסתכלות למטה, ואילו אצל המקק, הפנים מסתכלות למעלה. עכשיו, כאשר הפנים מסתכלות למעלה, הלידה היא הרבה יותר קלה ופחות מסוכנת, כי אם הקופה באופן אינטואיטיבי מושכת את הראש, היא עושה כפיפה שלו קדימה, ולא יכולה לפגוע בחוליות הצוואר. באדם, לעומת זאת, אם האישה, באופן טבעי, תיקח את הראש של הילד שלה ותמשוך אותו אליה לכיוון הבטן, יכולה לעשות כפיפה מסוכנת ולפגוע בחוליות הצוואר. אז מה זה? זה לא סידור טוב. למה עשו ככה? כדי לספק עבודה לתחום המילדות. נכון. שיהיה מישהו אחר שיעבוד בזה. והתשובה שאנחנו אומרים היא אבולוציה, אבולוציה, אבולוציה. אנחנו לא מכונות מופלאות, אופטימליות, אלא מכונות שעברו שינוי, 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 במשך אלפי דורות. פתח תעלת הלידה מבחינה אופטימלית, לא היה צריך לעבור דרך חגורה גרמית של הגן, היא רק מגבילה. למה שלא היו עושים את פתח הלידה בבטן, ואז אתה לא צריך לעבור דרך עצמות, רק דרך רקמות רכות, והלידה הרבה יותר קלה. התשובה היא כמובן אבולוציה. אגב, סתם, מבחינה פיקנטית, בעצם גורמי התמותה העיקריים בלידה, איפה שאין רפואה מערבית טובה, זה דימום, יתר לחץ דם וסיבוך עברה לתריון וזיהומים. וגם כמובן לידה שנתקעת בגלל חוסר התאמה בין העובר לילד. אבל אנחנו גילינו שגודל הגבר למשל פחות משפיע אבולוציונית. אם יש לנו שחקן כדורסל של 2.20 מטר ואישה בגובה 1.5 מטר, גודל העובר יהיה יותר מושפע מגודל הלידה, כדי להגן עליה בלידה, מדימום, מזיהום, מסיבוכי הלידה. אם ניקח את האנשים שמנצחות באולימפיאדה בריצות קצרות, אז הגן שלהם הוא גן גברי. כלומר, הגן שלהם צר, וחלק גדול, גדול, גדול מהם ילדו בניתוח קיסרי. כי הגן הנשי, יש לו שתי מטרות. האחת היא אתלטיקה אופטימלית, לשרוד בעולם של הציידים על הקטים, לברוח ממי שרוצה לאכול אותך, ולרדוף אחרי מי שאתה רוצה לאכול, ומאידך, ניגוד אינטרסים, להעביר עובר. אז מכאן ההבדלים בין המינים, כמובן לגברים אין צורך להעביר עובר, ולכן הגן מעוצב לאתלטיקה אופטימלית. בנשים, לעומת זאת, הצורך הזה להעביר ילוד גרם לזה שהכניסה לגן התרחבה והיציאה מהגן התרחבה על בסיס היכולות האתלטיות. רגע, איזה אחוז כרגע מאימהות, נשים, מתות בלידה כתוצאה מהלידה עצמה? אז זהו, אז השאלה הזאת היא מצוינת. אם ניקח את הארגון הבריאות העולמי, הנתונים שלו, אז הכי נמוך זה בפינלנד, 3 מקרי תמותה אימהית ל-100,000 לידות. לעומת זאת, בדרום סודן זה 1,223 מקרי תמותה אימהית ל-1,000 לידות. כלומר, תנאי חיים הערבים, תזונה טובה, רפואה טובה, בהרבה הרבה סדרי גודל מפחיתים תמותה אימהית. מ-3 ל-100,000 בפינלנד, ל-1,200 ל-100,000 בסודן, וזה עצוב. כן. אז מה אנחנו יכולות ללמוד, אם בכלל, מהנתונים המאוד טובים של קופות המקוק, שכאמור אצלם הנתון הוא לפחות במחקר הזה, שבדק די הרבה לידות כאלו, הוא אפס. זה קשור שוב לתנוחה בעיקר?
זה גם התנוחה, גם כנראה הקופים הם הרבה יותר חזקים מאיתנו, מבנה השרירים שלהם. היכולת של הרקמות הרכות, לא רק של השלד, לעמוד בלידה, היא הרבה יותר טובה. יש, את רואה לעתים נשים טרם לידה שהולכות כמו ברווז, עם פיזיוליזיס, יש הרחבה פתולוגית של עצמות האגן, בקופים אין את זה, הם יותר בכושר. אז אני אומר, בוא ניקח את זה אלינו, בוא נמליץ על פעילות גופנית מתונה, כן, גם בהיריון, פעילות גופנית חשובה, אם אתה מגיע בכושר ללידה, כנראה זה משפר את הסיכויים ללדת רגיל, ובפחות סיבוכים, וכן, תנוחת הלידה. אבל אני יולדות בעמידה או בקריאה בעיקר, נכון? קופות המקום. נכון, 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 ואנחנו, גם הצוות הרפואי צריכים לקחת את זה, וללכת עם היולדות בדרך שלהם, ולאפשר את זה, כי באמת ככה תעלת הלידה היא אופטימלית, במה שנקרא סקווטינג, או בסטנדינג, ההרחבה של תעלת הלידה היא אופטימלית, ובהחלט גם אנחנו, אנשי המקצוע, צריכים ללמוד מהמחקרים האלו. יפה, מעניין מאוד, אני מודה לך. פרופסור עידו שולט, מנהל היחידה לרפואת האם והעובר במרכז הרפואי רמב"ם. המשך יום טוב ושקט, להתראות. לכולנו, תודה רבה.